אז אני מתחיל, שלום לכולם. צערי לא כל כך רואה אתכם, אבל זה המצב. נקווה לימים טובים יותר שנוכל גם להיפגש בכיתה פנים מול פנים, זה הרבה יותר סימפטי להעביר ככה שיעורים. הנושא שלנו הוא כביש 90 בתקופת המקרא, זה מה שנגזר עליי ללמד אתכם היום. ולפי מה שאני הבנתי, מה שרוצים ממני זה איזשהו סוג של שיעור מבוא. זאת אומרת, אנחנו לא ניכנס פה לעומק של דברים, אלא איזשהו מבט על סקירה כללית של כביש 90 לאורכו ולאורך תקופת המקרא. ניגע קצת בדברים, באירועים, במקומות לאורך הכביש. הוא כבר אומר שכמעט כל שקופית שנראה פה היא נושא לשיעור בפני עצמו לפחות. כמובן שלא לנו זמן לכל זה עכשיו. לי אמורים להיות בהמשך השנה הזאת עוד שני שיעורים איתכם על שני נושאים לאורך כביש 90 בתקופת המקרא. הפעם הראשונה שכביש 90 מוזכר בתנ"ך היא בפרשת השבוע, שנקרא בעזרת השם השבת פרשת לך לך. זה האירוע הראשון שכביש 90 נמצא בו בתנ"ך. סיפור שכולם מכירים, בראשית פרק י"ד, המסע של כדורלעומר וחבריו, והמלחמה שלהם נגד מלכי הכיכר, סדום ועמורה, אדמה וצבועים, ומלך בלע, מצוער. ובאירוע הזה אנחנו פעם ראשונה נתקלים, אפשר לומר, בכביש 90. יש לסיפור הזה בעצם שני חלקים. אתם יכולים לראות פה שחילקתי אותו לשתי פסקאות, כמובן קיצרתי אותו מאוד פה כדי שייכנס לי בשקופית אחת, אז יש הרבה 3 נקודות באמצע, וחילקתי אותו פה בגדול לשני חלקים. החלק הראשון, במרכאות, הלא מעניין, אני אסביר למה אני קורא לו כאילו הלא מעניין, זה החלק של המסע של המלכים עד שהם מגיעים לקרב בעמק הסידים. ואמרתי במרכאות לא מעניין כי נושא לשיעור בפני עצמו, החלק הזה אפילו יותר חשוב מהחלק השני. אבל מבחינת הפשט של הסיפור, מי שקורא ככה את הסיפור ברמת הפשט, נדמה לו שהחלק הראשון בכלל לא מובן בשביל מה מספרים אותו בכלל, כי עיקר העניין זה לספר על המלחמה בעמק הסידים, על שהמלכים שדדו שם את סדום ועמורה ולקחו בשבי את כולם, ואברהם נחלץ לחלץ את השבויים. זה הרי עיקר הסיפור, זה לספר על אברהם אבינו שהציל שם את כולם. זה ברמת הפשט. החלק הראשון דווקא הוא חשוב מאוד, אבל שוב לא לשיעור הזה, זה נושא לשיעור בפני עצמו, אם פעם יצא לנו אז נדבר על זה. אז יש פה שני חלקים ובשניהם מופיע, שניהם מתרחשים אירועים על כביש 90. בואו נקרא ככה ומהר את התקציר שעשיתי פה. ויהי בימי אמרפל מלך שנער, אריוך מלך אלעשר, כדורלעומר מלך אילם ותדעל מלך גויים. 4 מלכים מאזור מסופוטמיה בגדול. עשו מלחמה את בר המלך סדום ואת בירשה מלך עמורה. דילגתי פה על שאר השמות שבהמשך וגם על ההקדמה. וב-14 שנה בא כדורלעומר והמלכים אשר איתו. כדורלעומר הוא המלך החשוב פה, לכן הוא חוץ בהתחלה מוזכרים כל המלכים, אבל בהמשך זה כדורלעומר והמלכים אשר איתו, לכן גם הכותרת היא מסע כדורלעומר, הוא המלך החשוב. וב-14 שנה בא כדורלעומר והמלכים אשר איתו, ופה יש תיאור של המסע שהם עשו בארץ ישראל. זאת אומרת, הם הגיעו מעיראק, מאזור בבל, שנער, אילם, אבל מה שהתורה מתארת זה רק את הקטע של המסע שהוא בתוך שטחי ארץ ישראל, עבר הירדן המזרחי, ויכו את רפאים באשתרות קרניים, אשתרות קרניים באזור הבשן, החורן, ואת הזוזים בהם, אזור הגלעד, ואת אימים בשווה קרייתיים, זה מקום בארץ מואב, ממזרח לים המלח, ואת החורי בארם שעיר עד אל פרן אשר על המדבר. תכף נראה על המפה בשקופית הבאה את המקומות האלה. וישרו ויבואו אליהם משפט יקדש, ויכו את כל שדה המלכי וגם את האמורי יושב בחצצון. כל זה הסיבוב שהם עשו כדי לספר לנו את מה שקורה בחלק השני. ויצא מלך סדום ומלך עמורה ומלך אדמה ומלך צבועים וכו', ויערכו איתם מלחמה בעמק הסידים.
ועמק הסידים בארות, בארות חמר, וינוסו מלך סדום ועמורה ויפלו שמה, והנשארים הר אנס. זאת אומרת, הקרב הוכרע די מהר, מלכי סדום ועמורה נופלים שם לאיזה בולען, וכל השאר בורחים להרים, וארבעת המלכים לוקחים את כל הרכוש, והולכים להם לדרכם, חוזרים כנראה באותה דרך, צפונה לכיוון, לחזור חזרה לעיראק, למסופוטמיה, לבבל, לאלם, לכל המקומות האלה. אחד הפליטים מגיע לאברהם העברי שיושב בחברון, וישמע אברהם כי נשבע אחיו, וירק את חניכיו ילידי ביתו, 18,300, וירדוף עדן, ויחלק עליהם לילה, הוא ועבדיו, ויקם, וירדפם עד חובה אשר משמאל לדמשק. בואו נראה עכשיו את שני החלקים ככה בצורה קצת יותר מסודרת מבחינת המקומות. אז ארבעת המלכים, כדורלעומר וחבריו, מגיעים מצפון. המפה פה לא מוצפנת, השכבתי אותה, זה פשוט היה לי הכי נוח לסרטט את התוואי של המסע, כשהמפה ככה שוכבת עם הפנים מערבה, פחות או יותר מערבה. אז הם מגיעים מכיוון צפון, כן, צד ימין של המפה הזאת הוא הצפון. הם מגיעים מכיוון צפון, דרך מה שקוראים הסהר הפורה, סוריה, והמקום הראשון שאנחנו פוגשים אותו הוא אשתרות קרניים, אחר כך מגיעים להם ומשם לשווה קרייתיים. כל המסע הזה נערך על רמת עבר הירדן, מה שאנחנו קוראים היום. זאת אומרת, הוא לא בכביש 90, הוא יותר מזרחה. ממואב הם כבר נכנסים לתוואי שלנו, ואת החורי בהרם שעיר עד אל פרן אשר על המדבר. זאת אומרת, הם מקים את החורי, הר שעיר זה אזור הר הנגב שלנו, ובעצם הם חוצים את כביש 90, אפשר לומר, בדרום ים המלח, כובשים את כל החורים שיושבים בהר הנגב, והם ממשיכים עד אל פרן אשר על המדבר. אל פרן מזוהה עם אילת. זה האזכור הראשון של אילת בתנ"ך, ואילת היא, כן, מה טוב להתחיל את המסע שלנו בכביש 90 מהנקודה הכי דרומית שלו. אל פרן אשר על המדבר, אילת זה הקצה של כביש 90, וזאת הנקודה בעצם הראשונה, חוץ כן, הם חצו את כביש 90 מדרום ים המלח, כבשו את הר שעיר, הגיעו לאל פרן, משם הם, כן, וישובו ויבואו אל משפט יקדש, הם מסתובבים חזרה והולכים מערבה לכיוון עין משפט יקדש, אזור קדש ברנע, צפון סיני, ומקים שם את כל שדה העמלקי. העמלקים יושבים בכל האזור של פתחת רפיח לכיוון מצרים ובקעת באר שבע כנראה. כל האזור הזה זה שדה העמלקי, ומשם חוזרים חזרה לחצצון תמר. האמורי היושב בחצצון תמר, חצצון תמר זה דרום ים המלח, שהוא חוזרים לנקודה על כביש 90 של דרום ים המלח. זה החלק הראשון של המסע. עד עכשיו אף אחד לא, שוב, לא עניין, התורה לא מספרת לנו על כל המלחמות, והמסע מן הסתם לא היה כל כך שקט, נלחמו איתם, גם החורים וגם העמלקים, אבל זה לא מעניין אותנו בסיפור. מה שמעניין אותנו זה מה שקורה עכשיו בהמשך עם מלכי סדום ועמורה. ומלך סדום ועמורה וכל המלכים שם בסביבה, כיכר הירדן מה שנקרא, יוצאים להילחם נגד ארבעת המלכים האלה במקום שנקרא עמק הסידים. עמק הסידים זה דרום ים המלח, החלק הדרומי של ים המלח. יהיה לנו שיעור בפני עצמו על הנושא הזה של אגן ים המלח בתקופת המקרא. החלק הדרומי של ים המלח היה יבש באותה תקופה, זאת אומרת מפלס, כמו היום, מפלס ים המלח היה נמוך מאוד. אמנם אז לא היה מפעלי ים המלח, אבל הייתה סיבה אחרת, כנראה שהמפלס היה מאוד נמוך. וכל האגן הדרומי של ים המלח היה יבש, שזה אומר הרבה בולענים גם, והמקום הזה נקרא עמק הסידים. שם נערך, במישור הזה נערך הקרב, ומלכי סדום ועמורה, כמו שראינו קודם, נופלים שם לאיזה בורות, וכל הצבא שלהם מתפזר, וארבעת המלכים האלה, מה שנשאר להם זה לקחת את כל השלל של סדום ועמורה. איפה בדיוק היה סדום ועמורה? מחפשים אותם עד היום, יש כל מיני דעות. בגדול אבל מהצד המזרחי של ים המלח, יש אומרים בדרום ים המלח, יש אומרים בצפון ים המלח, לא נכנס לזה כאן, לא ממש משנה לנו כרגע לסיפור הזה. ארבעת המלכים לוקחים את השלל של סדום ועמורה, ויוצאים לדרכם חזרה לכיוון עיראק, מן הסתם באותה דרך שבה הם באו, בעבר הירדן המזרחי. זאת הדרך הכי פשוטה, מה שקוראים דרך המלך, לחזור בה לכיוון דמשק, ומשם צפונה, לחמה, לחלב
מזרחה לעיראק. זאת הדרך, והם כנראה מתכוונים לחזור באותה הדרך שבה הם באו. פה נכנס לתמונה אברהם העברי, שיושב באלוני ממרא ליד חברון. הפליט מגיע אליו והוא שומע, והוא לוקח את חניכיו לידי ביתו ויורד מהרי חברון לכיוון כביש 90, איפה בדיוק אנחנו לא יודעים, אבל לכיוון כביש 90, זאת אומרת כביש הבקעה. הוא עדיין לא רודף אחריהם, כי הם הולכים, המסע שלהם מתנהל בצד המזרחי של הירדן כנראה, אבל אברהם העברי יוצא על כביש 90, כביש הבקעה צפונה, ופוגש אותם, זאת אומרת, מגיע אל המחנה שלהם באזור שקוראים לו כאן דן, וירדוף עד דן. שם הוא מוצא אותם, הוא שם להם שם איזשהו מערב, שם הוא נלחם בהם, באזור שנקרא דן, תכף נדבר על זה, ואחרי שהוא מכה אותם שם, הפליטים שלא הוכו, שבורחים צפונה, האנשים של אברהם עוד רודפים אחריהם עד חובה אשר משמאל לדמשק. זה כן החץ הכחול שעוד השארתי פה, בלי להיכנס איפה בדיוק זה חובה משמאל לדמשק, זה לא משנה לנו כרגע, אבל הקרב עצמו מתרחש באזור שמכונה כאן דן, וכל המרדף בהמשך הוא רק אחרי הפליטים האחרונים שעוד ניסו לברוח צפונה. שוב, כביש 90 מוזכר כאן בקטע קצר מאוד, אברהם העברי שרודף לאורך כביש הבקעה, בשלב מסוים, מן הסתם באזור בית שאן, גם הוא עובר לצד המזרחי של הירדן, כדי להמשיך לאורך הירמוך, לתפוס את המלכים שבורחים בדרך המזרחית. אם אתם שמים לב, איפה סימנתי את השם דן על המפה? לא בתל דן. תל דן, מי שמכיר טוב פה את המפה, תל דן נמצא בצפון עמק החולה, זאת אומרת בערך בנקודה שאני שם את אתם רואים את העכבר שלי, האדום הזה? אז תל דן נמצא בערך בנקודה הזאת, למרגלות החרמון. זה העיר דן, תל דן. עוד נגיע אליו בהמשך. לא סימנתי את השם דן שם, אלא באזור הבשן והגולן, ואני אסביר למה. האזכור פה של דן היה אחד מהדברים שמבקרי המקרא השתמשו בו כדי לומר שהתורה לא נכתבה על ידי משה רבנו, אלא נכתבה מאוחר יותר. מה ההוכחה? ואנחנו יודעים מספר שופטים ששבט דן הייתה לו נחלה באזור גוש דן, עמק איילון, ורק אחרי שהם לא הצליחו להתנחל שם, בגלל הכנענים, בגלל הפלישתים, הם קמים והולכים לחפש להם נחלה, ואז כובשים את העיר לייש בצפון הארץ, למרגלות החרמון, וקוראים לה דן. אנחנו נגיע לפסוק הזה, נדבר עליו. זה סיפור שמופיע בספר שופטים. אז איך משה רבנו שכותב את התורה יודע שדן הוא בצפון? נכון? אז לכאורה יש כאן הוכחה שהתורה לא נכתבה על ידי משה רבנו. נכתבה מאוחר יותר. עובדה שהוא יודע שדן נמצא בצפון. האמת היא שזה בדיוק הפוך. כי מי שלומד את ספר יהושע, יודע שבני ישראל לא כבשו את כל הארץ. בני ישראל בספר יהושע כבשו חלקים גדולים מהארץ, גם בחלקים שהם כבשו נשארו כנענים, אבל יש תחומים שנקראים הארץ הנשארת, בעיקר בצפון הארץ, פרק י"ג בספר יהושע, ושם אנחנו רואים שכל צפון הארץ למשל לא נכבש. גם אזור הדרום יש אזורים שלא נכבשו, צפון הארץ יש אזור גדול מאוד עד לבוא חמת שלא נכבש בכלל. ומה שקורה בספר יהושע, אם אנחנו לומדים בעיון את ספר יהושע, שוב זה נושא לשיעור בפני עצמו, אני פה על רגל אחת אומר את זה, מספר יהושע אפשר להבין שהייתה למשה רבנו תוכנית לחלוקת הארץ, כמו אותה תוכנית של גבולות הארץ שאנחנו קוראים בפרשת מסעי, הייתה גם תוכנית כאשר ציווה השם את משה, כך כתוב בספר יהושע, לחלוקה של ארץ ישראל ל9.5 השבטים, ארץ ישראל המערבית ל9.5 השבטים, הייתה איזושהי תוכנית מגירה כזאת. בפועל, מכיוון שבני ישראל לא כבשו את כל הארץ, רק 3 שבטים קיבלו את נחלתם לפי התוכנית המקורית, שזה יהודה, מנשה ואפרים. כל השאר
יהושע אומר להם, תמשיכו לכבוש, השם יהיה איתכם ויעזור לכם, ותכבשו. הוא נותן להם את התוכנית, אומר להם, אלה הנחלות שלכם, ותכבשו אותה, וזה לא קורה. ואנחנו ממשיכים לקרוא בספר יהושע, מגיעים לפרק י"ח, אנחנו רואים שיהושע אומר להם בסוף ימיו, עד אנה אתם מתרפים, אתם לא כובשים, מה יהיה? הארץ אתם לא כובשים אותה, ומה שעושה יהושע בסופו של דבר, הוא מחלק ל7 שבטים את מה שיש. זאת אומרת, הוא משנה את החלוקה המקורית שהייתה אמורה להיות, כי יש שטחים שלא נכבשו, ומחלק ל7 שבטים מתוך מה שנשאר, זאת אומרת, ליהודה ומנשה ואפרים הוא משאיר את מה שמגיע להם, אבל כל שאר השבטים מתחלקים במה שנשאר. ולכן שבט דן מקבל נחלה באזור עמק איילון וגוש דן, אבל הנחלה המקורית של שבט דן הייתה אמורה להיות באזור הבשן והגולן. ואיך אנחנו יודעים את זה? זה כתוב בתורה. בתורה גם כאן, וירדוף עד דן, הכוונה היא לאזור הזה, זאת אומרת, הוא מדרום רודף אחריהם, כמו שאמרתי, הם רצים לאורך, הם מתקדמים לאורך עבר ירדן המזרחי, ואברהם העברי מגיע אליהם לכאן, אבל יותר חשוב, שאנחנו קוראים בסוף ספר דברים, גם את הברכות של משה רבנו לעם ישראל, השבטים, וגם את התיאור של מה משה רבנו רואה מהר נבו, אנחנו רואים שמשה רבנו, כשהוא כתב את התורה בסוף ימיו, מבחינתו נחלת דן היא אזור הבשן והגולן. וכנראה גם עמק החולה עד הירדן, זאת אומרת הגבול בין נפתלי לבין דן הוא כנראה הירדן. ולדן אמר, דן גור אריה יזנק מן הבשן. זאת אומרת, נחלת דן היא בבשן, זה מקומו. משה רבנו לא יודע שבני ישראל לא יכבשו בסופו של דבר את האזור הזה, ודן ייאלץ למצוא לעצמו נחלה אחרת. בזמן שנכתבה התורה, זאת אומרת, דווקא זה שדן כאן היא בצפון, זה הוכחה שהדברים נכתבו עוד לפני זמנו של יהושע. כשמשה רבנו עומד על הר נבו, ויראהו השם את כל הארץ, את הגלעד עד דן, ואחר כך את כל נפתלי ואת ארץ, זאת אומרת, הוא עושה לו איזה סיבוב של 360, הוא מתחיל מהגלעד, ימינה, הוא עומד בהר נבו, הוא מסתכל ימינה, רואה את הגלעד, ומעבר לגלעד הוא רואה את האזור של נחלת דן, הבשן והגולן, זה אזור נחלת דן, ומשם הפוך מכיוון השעון, ארץ נפתלי, ואחר כך ארץ אפרים ומנשה, ואת כל ארץ יהודה עד הים האחרון, ואת הנגב ואת הכיכר, וכך הוא חוזר חזרה למקום שבו הוא נמצא. אז דן, בנקודת המבט היסטורית של זמנו של משה רבנו, נחלת דן היא בצפון, באזור הבשן והגולן. זה גם מה שאנחנו רואים כאן וירדוף עד דן. תוך סייר אמרתי, זה על רגל אחת, זה נושא לשיעור אחד לפחות או יותר אפילו, הנושא הזה של חלוקת הארץ והשלבים השונים, התוכניות השונות לחלוקת הארץ ולמה זה לא קרה. אולי פעם ניתן שיעור על הנושא הזה. אנחנו מתקדמים ומגיעים לאשת לוט. זמן קצר, כמה שנים עוברות שם, כמה עשרות שנים אחרי הסיפור של המסע שקראנו, פרשת וירא, הפיכת סדום ועמורה, והסיפור כן, והשם המטיר על סדום ועל עמורה גופרית, ויש מאת השם מן השמיים, ויהפוך את הערים האל, ואת כל הכיכר, ואת כל יושבי הערים, וצמח האדמה, ותבט אשתו מאחריו, ותהי נציב מלח, כולכם אני מניח מכירים, כשנוסעים על כביש 90, מים המלח דרומה, בצד ימין של הכביש, רואים את גוש סלע, גוש מלח הזה, שניצב, שמכונה אשת לוט. דרך אגב, יש גם אחד כזה בצד המזרחי של ים המלח, יש אשת לוט ירדנית גם, יש אשת לוט ישראלית ויש אשת לוט ירדנית. לא יודע להכריע מי מהם האשת לוט האמיתית, אבל זה לא ממש משנה, זה האשת לוט שלנו. היא נמצאת על כביש 90 כמזכרת מאותה הפיכת סדום ועמורה. דרך אגב, עמוס פרומקין מהאוניברסיטה העברית, במחקר שהוא עשה בהר סדום, שעוד נדבר עליו, אמור להיות לי שיעור איתכם על אגן ים המלח בתקופת המקרא, אז עוד נדבר על המחקר הזה. אבל הוא עשה מחקר מיוחד בנושא הזה של אשת לוט, ולפי, כן, איך היא נוצרה, הגוש מלח הזה, איך הוא נוצר, הוא נכנס שם לכל המנהרות בתוך הר סדום, איך נוצר, מה היה התהליך שיצר את הגוש סלע הניצב הזה, ולפי כל מיני שרידים של עצים שנמצאו שם בתוך המחילות
של המלח, הוא מגיע למסקנה, כן, בדיקות פחמן 14 שנעשו על שרידי העצים האלה, הוא מגיע למסקנה שגוש המלח הזה נוצר לפני בערך 4,000 שנה. זאת אומרת, בגדול, בערך בתקופה שאנחנו מדברים עליה, של הסיפור של סדום ועמורה. זאת אומרת, הוא באמת, הוא מוזכר גם בכתבים של כל מיני נושאים לפני מאות שנים ויותר מזה. זאת אומרת, לא ברור אם הם מתכוונים לסלע הזה או לסלע של הירדנים, אני לא נכנס כאן לדיון הזה, אבל יש עדות מוזכרת שיש דבר כזה. אני קופץ לסוף התורה, לפרשת מסעי, מדלג על כל הסיפור של בני ישראל כן, במצרים, במדבר סיני, הם לא נוגעים לענייננו לכביש 90. בפרשת מסעי, ארץ כנען לגבולותיה, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, ארץ כנען לגבולותיה. סרטטתי לכם אותה פה ממש ככה בקווים סכמטיים מאוד. יש גם לא מעט מחלוקות גם על הנקודות המדויקות, גם בצפון, גם בדרום, הזיהוי של כל המקומות שמופיעים בפרשה הזאת ובמדבר למדלת. דווקא על הקטע שלנו אין שום מחלוקת. מכתף ים כנרת קדמה וירד הגבול הירדנה והיו תוצאותיו ים המלח, אין שום מחלוקת בעניין. פה הקטע ברור לגמרי, כביש 90 מכתף הכנרת, כתף ים כנרת קדמה ועד ים המלח לאורך הירדן, זה הגבול המזרחי של ארץ כנען, וזה ללא ספק, זאת תהיה לכם מארץ גבולותיה. ואני קופץ לספר יהושע, ומיד בתחילת ספר יהושע אנחנו נכנסים פה לאירוע הראשון, חציית הירדן, יהושע פרקים ג' ד', עוד קודם סיפור עם יריחו, עם רחב, העניין העיקרי שנדבר עליו הוא חציית הירדן. שוב, אני נוגע פה בנגיעות, אני אתייחס לאתרים, לחלק מהאתרים לגבי הזיהוי שלהם, נראה ככה איזה משהו, ולאירועים ככה בגדול. בני ישראל היו כמה חודשים בערבות מואב מעבר לירדן יריחו, שם משה רבנו נפרד מהם. איפה זה בדיוק היה בערבות מואב מעבר לירדן יריחו, כמובן שאנחנו לא יודעים בצורה מדויקת. בנקודה מסוימת, כן, בעשור לחודש ניסן, הם חוצים את הירדן. גם אנחנו לא יודעים בדיוק את הנקודה המדויקת, יש כל מיני מסורות. אני סימנתי אתם יכולים לראות פה את הסימון שאני סימנתי כאן, הוא מסומן על גשר אלנבי. סתם, אין לי איזה מסורת או איזה הוכחה ששם בני ישראל חצו את הירדן, אבל סימנתי, זאת הנקודה. הנקודה שמסומנת פה בבלון הזה זה גשר אלנבי, אבל זה יכול להיות בכל נקודה אחרת. זה חייב להיות כתוב והעם עברו נגד יריחו, זאת אומרת שכשהם חוצים את הירדן הם באופק רואים את יריחו. כן, יריחו במרחק של משהו כמו 10 קילומטר, כן, תל יריחו, במרחק של 10 קילומטר בערך מהירדן, וכשהם חוצים את הירדן באופק הם רואים את יריחו, והעם עברו נגד יריחו. בואו נקרא את כל הקטע פה, ויהי בנסוע העם מעליהם לעבור את הירדן, והכהנים נושאי ארון הברית לפני העם, וכבוא נושאי הארון עד הירדן, ויעמדו המים היורדים מלמעלה, קמו נד אחד הרחק מאוד מאדם העיר אשר מצד סורטן. שימו לב שיש פה קרי וכתיב, כתוב באדם העיר, וקוראים מאדם העיר אשר מצד סורטן. והיורדים על ים הערבה, ים המלח, תמו נחרטו, והעם עברו נגד יריחו. ובהמשך הם מגיעים לגלגל, ויחנו בגלגל בקצה מזרח יריחו. גלגל, יש פה הגדרה של איפה נמצא המקום הזה שנקרא גלגל, בקצה מזרח יריחו. תכף נראה איפה זה מזוהה. בני ישראל חוצים את הירדן, הירדן מתייבש לכבודם, שיש פה תיאור שהמים נעצרים, כנראה, שוב אני הולך לפי גרסת הכתיב, המקום שבו המים קמים נד אחד, הוא רחוק מאוד מהמקום שהם חוצים, הוא באדם העיר אשר מצד סורטן. זאת אומרת, אדם, דמיה, זיהוי שנחשב כוודאי, זה כמה עשרות קילומטרים צפונה, ומצד סורטן, זאת אומרת, לא רחוק מאדם העיר יש מקום שנקרא סורטן, על הסורטן הזאת אני משאיר אותה להמשך. סימנתי פה סימן שאלה, מי שמכיר את המפה יכול להבין לבד איפה סימנתי, יש לא מעט דעות איפה זה, ואני אגיע בהמשך, אני אסביר למה סימנתי זה דווקא כאן, למרות שזאת לא דעה מקובלת.
המים נעצרים במקום שנקרא אדם העיר אשר מצד סורטן, ועולים למעלה במקום להמשיך לזרום, והמים של הירדן ממשיכים לזרום למטה לים המלח, עד שהם תמו נחרטו. והשטח יבש ובני ישראל יכולים לעבור את הירדן, והם עוברים וחונים בגלגל בקצה מזרח יריחו. איפה זה הגלגל? אז הפסוק נותן לנו הגדרה בקצה מזרח יריחו, זאת אומרת זה צריך להיות מזרחה ליריחו, בקצה התחום של יריחו. יש מקום, אתר שנקרא תל ג'לג'ול או גלגלה או חירבת נטלה, יש לו כמה שמות, אבל גם ביניהם תל ג'לג'ול, ולכן רוב החוקרים מזהים את גלגל באזור הזה, איפה שסימנתי לכם. יש גם דעות אחרות. הזיהוי הזה הוא סביר, זאת אומרת יש פה גם שימור שם, והזיהוי הזה הוא סביר, הוא לא מאוד רחוק ממקום החצייה, מהירדן, שוב אנחנו לא יודעים בדיוק איפה חצות הירדן, זה יכול להיות בכל פיתול פה בירדן בצד ימין זה יכול לקרות. יריחו, אתם יכולים לראות פה ממש בקצה, איפה שכתוב צומת תל יריחו, תל אל סולטן, זה המקום של יריחו, זאת אומרת הגלגל פה זה בערך באמצע הדרך בירדן ליריחו. יש משהו כמו 5 קילומטר מהגלגל ליריחו. יש כאלה שטוענים שזה לא יכול להיות כאן כי זה קרוב מדי ליריחו, ובני ישראל לא היו חונים כל כך קרוב ליריחו, כדי שהכנענים לא יציקו. אני חושב שהטענות, מי שקורא את ספר יהושע, יריחו סוגרת ומסוגרת מפני בני ישראל, אין יוצא ואין בא, והכנענים נפלה אימתם ולא קמה עוד רוח באיש וכו'. זאת אומרת, התיאור של ספר יהושע הוא כזה שהכנענים הם מפחדים. בני ישראל לא חששו להיות בקצה התחום של יריחו, בקצה מזרח יריחו, והסיפור שהם משם יוצאים לכבוש את יריחו וכל יום הולכים ברגל מהגלגל ליריחו ומקיפים תל, זה לא יכול להיות רחוק מדי, 5 קילומטר זה סביר, הליכה של אני יודע מה, שעה ומשהו, הולכים ליריחו, מקיפים אותה חוזרים. אז הזיהוי הזה של תל ג'לג'ול הוא זיהוי סביר. יש היום גם דעה שבכלל הגלגל זה לא שם של מקום, אלא זה איזשהו מתחם פולחני, לא נכנס לזה. לפי מה שמשמע מהכתובים זה כן שם של מקום, והיו כמה מקומות שהיה להם את השם גלגל, וזה אחד מהם המפורסם ביותר, גלגל שליד יריחו, גלגל שליד הירדן. הנה, הבאתי לכם פה גם צילום לוויין מגוגל מפות, אפשר לראות פה את הירדן, סימנתי פה את המקום של התל של הגלגל, וגם את המקום של תל יריחו. אנחנו מתקדמים, בני ישראל, אחרי שחונים בגלגל, יוצאים ל4 מסעות לכיבוש הארץ. בספר יהושע מסופר על 4 מסעות שיהושע מנהל נגד הכנענים עם כל ישראל. כיבוש יריחו זה האירוע הראשון, כיבוש העי, מלחמה נגד מלכי הדרום בגבעון, סיפור המפורסם על השמש בגבעון דום, והמלחמה נגד מלכי הצפון. מבין 4 האירועים האלה רלוונטיים לענייננו, כי אנחנו עוסקים רק בכביש 90, רק הראשון והאחרון, כיבוש יריחו והמלחמה נגד מלכי הצפון, אז אני אתייחס ככה בקצרה לשני האירועים האלה. אז כיבוש יריחו בעצם כבר דיברנו. בני ישראל יוצאים מהגלגל, מרחק של כמה קילומטרים, כ5 קילומטר, ליריחו שנמצאת בתל אל סולטן, תכף נראה אותו. וישכם יהושע בבוקר, וייסעו הכהנים את ארון השם, ויסובו את העיר פעם אחת, וישובו המחנה, כה עשו 6 ימים, זאת אומרת ב6 ימים הראשונים, יוצאים מהגלגל, מגיעים ליריחו, מקיפים את העיר פעם אחת וחוזרים. ויהי ביום השביעי וישכימו קהלות השחר, ויסובו את יריק המשפט הזה 7 פעמים. וירא העם ויתקעו בשופרות, ותיפול החומה תחתיה, ויעל העם העיר האיש נגדו וילכדו את העיר. זאת אומרת, אחרי היום השביעי 7 פעמים, 7 הקפות, מזכיר לכם את הושענא רבא מן הסתם, את ההושענא שאנחנו עושים את ההקפות בסוכות, וביום השביעי החומה נופלת אחרי שמקיפים 7 פעמים. זה הסיפור של כיבוש יריחו. אתם יכולים לראות פה את כביש 90 פה, בעצם עוקף את יריחו, לכן קוראים לו היום עוקף יריחו. כביש 90 המקורי, פה הבאתי את המפה הזאת, כן, אתם רואים פה את כביש 90 של היום, העוקף יריחו. כביש 90 המקורי, למי שכאן זוכר, ואני מניח שיש כאלה שכאן זוכרים,
אם אני הצעיר זוכר, אז בטח יש כאן כאלה שזוכרים, כביש 90 המקורי עבר במרכז העיר יריחו, ממש ליד התל, איפה שכתוב פה תל יריחו. זה הכביש, זה התוואי של כביש 90 המקורי, היום לא נכנסים לפה כי זה שטח של הרשות הפלסטינית, אבל הכביש במקור עבר בתוך יריחו, ממש סמוך למעיין ולתל. הנה לכם תמונה של תל יריחו, זה התל, תמונה מ-2001 אומנם, אבל אני לא חושב שהשתנה שם הרבה. בבנייה מסביב אולי כן, אבל התל עצמו לא השתנה הרבה. זה הכביש. זאת אומרת, זה כביש 90 הישן נקרא לו, שעובר פה ממש סמוך לתל, שעובר פה שמאלה. זה תל יריחו, וזה הסיפור של המלחמה הראשונה של יהושע, של כיבוש יריחו. אני עובר למלחמה האחרונה, מלחמת מי מרום. בואו נקרא קודם כל את הסיפור, שוב קיצרתי אותו מאוד, יהושע פרק י"א. ויהי כשמוע יבין מלך חצור, וישלח אל יובב מלך מדון, ואל מלך שמרון, ואל מלך עכשיו, ואל המלכים אשר מצפון, יש שם רשימה ארוכה מאוד של מלכים, כל אזור הצפון של ארץ כנען, ויצאו הם וכל מחניהם עמם עם רב כחול אשר על שפת הים לרוב, וסוס ורכב רב מאוד. ויוועדו כל המלכים האלה, ויבואו ויחנו יחדיו אל מי מרום להילחם עם ישראל. איפה יהושע נמצא? הוא נמצא בגלגל. הוא יושב בגלגל, המחנה של בני ישראל יושב בגלגל, הם מתכנסים באזור הצפון, עם הרבה מאוד מרכבות וסוסים ופרשים, והרבה מאוד צבא. מקום הכינוס הוא במקום שנקרא מי מרום. יהושע לא מחכה, הם מתכננים משם לצאת ולתקוף את בני ישראל בגלגל. כנראה, אבל יהושע מפתיע אותם, ויבוא יהושע וכל העם המלחמה עמו עליהם על מי מרום פתאום, ויפלו בהם. יהושע מפתיע אותם ומגיע למי מרום לפני שהם יוצאים לקרב, ויתנם השם ביד ישראל, ויקום וירדפום עד סידון רבה ועד משרפות מים ועד בקעת מצפה מזרח. זאת אומרת, הם בורחים שם לשלושה כיוונים, לכיוון צור, לכיוון סידון וצפונה לכיוון בקעת הלבנון. ויקם עד בלתי השאיר להם ישראל. ואחר כך, אחרי שיהושע מכה אותם שם במי מרום, ורודף אחרי כל הפליטים, וישוב יהושע באיתן וילכוד את חצור, כן, מלך חצור הוא זה שארגן את כל המלחמה הזאת. אז יהושע חוזר לחצור, תכף נראה איפה היא נמצאת, וילכוד את חצור ואת מלכה היכה בחרב, כי חצור לפנים היא ראש כל הממלכות. חצור הייתה ממלכה מרכזית, בירת צפון כנען אפשר לומר, ולכן יהושע שורף אותה באש ונותן לה יחס מיוחד. איפה זה מי מרום? אז האמת שהיום יש דעות שאומרות שזה במרון הרס בלבנון. מי שמכיר שם את האזור, מאוד קשה באזור הזה להיערך לקרב מרכבות, בטח עם המון מרכבות כמו שמתואר פה, שכל המלכים מתקבצים עם כל המרכבות שלהם. אתה צריך שטח מישורי ישר, ובמיוחד שהכוונה שלהם היא משם לצאת למלחמה נגד יהושע בגלגל, אז הרבה יותר סביר, וזו דעה מסורתית, מאות שנים במסורת היהודית, מי מרום זה אגם החולה. זיכרונו לברכה או לא לברכה, כל אחד יחליט. זאת אומרת, האזור של אגם החולה היום לא קיים, או שוחזר בחלקו. ממזרח לכביש 90 אפשר לומר, מה שהיום שמורת החולה, אגמון החולה, האזור הזה של אגם החולה, שוב, בסימן שאלה, אבל זה זיהוי שהיה מקובל, גם היום יש חוקרים שטוענים שזה, מי שקורא את הסיפור עצמו, כמו שאמרתי, אתה צריך מקום שאפשר לנהל בו, להתאסף בו עם הרבה מאוד רכב ופרשים, והאזור של הר הלבנון, של מרון הרס, ממש לא מתאים לעניין הזה. למה זה נקרא מי מרום? אין תשובה לזה. אבל כשמסתכלים על הפרק ומנסים להבין מבחינת ההקשר הגיאוגרפי-היסטורי, הזיהוי של עמק החולה הרבה יותר סביר, ולכן אני סימנתי את זה כאן. חצור, אתם יכולים לראות פה בצד שמאל למטה, זו תמונה של אגמון החולה, זה לא אגם החולה, לא מצאתי תמונה טובה של אגם החולה, כשעוד היה אגם, אז זה רק תמונה של האגמון של היום. וחצור נמצאת קצת דרומית ומערבית
לאגם החולה, ליד קיבוץ איילת השחר, תל חצור. אתם יכולים לראות פה את כביש 90 שעוקף היום את התל משמאל, עושה ממש, אפשר לראות את הברך שהכביש עושה כדי לעקוף את התל. כן, חפירות יגאל ידין בשנות ה-50, כולם מכירים את הספר, חצור. פעם הם נותנים אותו לבר מצוות. וכביש 90 לפני חפירת תל חצור עבר צמוד לקיבוץ איילת השחר, ממש על התל, אפשר לראות אותו פה. ואחרי החפירה, אחרי שיגאל ידין גילה, לא רק חפר בתל, אלא גם גילה את המתחם, שהוא גם כן בעצם חלק מהעיר הקדומה, המתחם הענק הזה. אז כביש 90 עבר צפונה, והוא בעצם עוקף את כל התל ואת המתחם, עוקף אותם בעיקוף רחב, וממשיך צפונה. הנה לכם תמונה של תל חצור עם החפירות, רק התל בלי המתחם, זה כביש 90 הישן, מה שקראתי לו, שעובר ממש סמוך לתל, וזה התל עם שטחי החפירה עליו. ואנחנו מתקדמים, עדיין בספר יהושע, ממש לא רחוק משם. הזכרתי קודם את דן, אז פה אנחנו כבר מגיעים באמת לעיר דן, לתל דן, העיר שנקרא ליש או לשם, לפני שבני דן כבשו אותה. הסיפור המלא מופיע בספר שופטים, סיפור פסל מיכה, כולכם אני מניח מכירים, שופטים י"ז. אבל אני הבאתי פה דווקא את הפסוק מספר יהושע. פסוק אחד בספר יהושע פרק י"ט, בפרק שבו מסופר על כל נחלות השבטים שחולקו על ידי יהושע, יכולים לומר בדיעבד, זאת אומרת, אחרי שלא כבשו את כל הארץ, יהושע נאלץ לחלק להם את מה שיש, והוא נותן לבני דן נחלה בדרום באזור עמק איילון עד הירקון, וגם הנחלה הזאת הם לא מצליחים להשתלט עליה, ויצא גבול בני דן מהם, ויעלו בני דן וילחמו עם לשם וילכדו אותה ויקרו אותה לפי חרב וירשו אותה וישבו בה ויקראו ללשם דן כשם דן אביהם. למה הבאתי את הפסוק הזה? כי הוא מתאר את הכיבוש של בני דן שהם כובשים את לשם, הייתי אומר, בצורה חיובית. התיאור בספר שופטים מסיבות שלא ניכנס אליהם כאן, כי זה נושא לשיעור בפני עצמו, על כתיבתו ועריכתו של ספר שופטים, גם נושא בפני עצמו אותו דבר על ספר יהושע, אבל בספר שופטים הסיפור של כיבוש ליש הוא חלק מסיפור על פסל מיכה. כל הסיפור שמוצג אפשר לומר באור שלילי. כאן הסיפור ודאי לא מוצג באור שלילי, אולי אפילו באיזשהו סוג של אור חיובי, כן? הם קוראים ללשם דן כשם דן אביהם. אם תרצו בני דן שלא מצליחים להתנחל בנחלה הזמנית שיהושע נתן להם, בעצם הולכים לנחלה המקורית שלהם. כי העיר דן, תל דן, נמצא למרגלות הגולן והבשן, שזאת נחלת דן לפי התוכנית המקורית. דן גוריה זנק מן הבשן. הגבול בין נפתלי לבין דן עבר כנראה בירדן, זה גבול טבעי. זאת אומרת, עמק החולה היה חלק ממנו, החלק המזרחי שלו, היה שייך לדן, החלק המערבי לנפתלי. ובעצם מה שהם עושים, הם סוף סוף הולכים וכובשים את הנחלה שלהם, מה שהם לא עשו בזמנו של יהושע. הם עושים את זה מסיבות שמסופר בספר שופטים, אבל פסוק פה מתעלם מזה. הוא אומר, הנה, הם הולכים וכובשים את לשם וקוראים אותה כשם דן אביהם. שזה מראה שיש להם סנטימנט למקום הזה. זאת הנחלה המקורית שהייתה אמורה להיות לשבט דן, והם לפחות כבשו חלק קטן ממנה, וקוראים למקום הזה דן, וזה תל דן שלנו. בואו נראה, אני חושב שלא הבאתי לכם פה, כן, הבאתי פה תמונה, הנה פה רגע, פה, במפה פה אתם יכולים לראות שוב תל דן, תמיד תיזהרו במפה, אתם רואים איפה כתוב במפה תל דן, איפה שאני מראה מהעכבר עכשיו, כתוב תל דן, אני לא יודע למה הכניסו את זה במפה באמצע קיבוץ דן, התל נמצא קצת צפונית מהקיבוץ, איפה שסימנתי פה את העיגול, זה המקום של תל דן. שוב, כביש 90 קצת רחוק מכאן, מרחק של 7-8 קילומטר אני חושב. הרשיתי לעצמי גם לדבר על אתרים שהם בטווח של ככה 10 קילומטר מהכביש, אני מקווה שזה בסדר.
לא רק מה שממש ממש יושב על הכביש. בסדר? אז תל דן, לא רחוק מכביש 90, קצת מזרחה, זה האתר הפולחני של תל דן. המזבח, מקום שבו היה כנראה פסל מיכה, מקום שבו היה בימי ירובעם בן נבט והלאה העגל, אחד משני העגלים, כן, ירובעם שם עגלים בבית אל ובדן, אז זה המקום שבו היה העגל בדן כנראה, נמצא בחפירות שם, אחד הממצאים, לכן החפירות בתל דן, לכו, סעו לבקר, אני מניח שכבר עשיתם את זה. אז זה לגבי דן. אנחנו יורדים עכשיו קצת דרומה, עדיין בספר יהושע, ומגיעים לבית שאן. בספר יהושע פרק י"ז מפורטת נחלת מנשה, וגם שם אנחנו רואים את אותו סיפור מעניין של שתי התוכניות בעצם לחלוקת הארץ שהיו. זה נמצא פה ברקע. זאת אומרת, הייתה איזושהי תוכנית חלוקה של משה רבנו, שלא התממשה, ובסופו של דבר חילקו בפועל בצורה קצת אחרת. וגם פה רואים את זה, ויהי למנשה ביששכר ובאשר, בית שאן ובנותיה ויבלעם ובנותיה, ואת יושבי דור ובנותיה, ויושבי עין דור ובנותיה, ויושבי תענך ובנותיה, ויושבי מגידו ובנותיה, ולא יכלו בני מנשה להוריש את הערים האלה. זאת אומרת, יש פה איזושהי מציאות, בית שאן כנראה הייתה נחלת יששכר, הייתה אמורה להיות נחלת יששכר, חמור גרם, רובץ בין המשפטיים, כנראה שנחלת יששכר הייתה באזור עמק יזרעאל ועמק בית שאן, משהו כזה, ויששכר לא כובש את הנחלה הזאת, והערים האלה ניתנות למנשה, וגם מנשה לא כובש אותם. ולא יכלו בני מנשה להוריש את הערים האלה, ובשלב מאוחר יותר כן כבשו אותם, אבל בשלב הכיבוש הראשוני של הארץ, גם בני מנשה מתיישבים רק באזור ההר, הכנענים נשארים בעמקים. אבל שוב, מהפסוק הזה, אנחנו רואים שהאזור הזה הוא היה צריך להיות שייך לבני יששכר במקור. איפה נמצא התל של בית שאן, התל המקראי של בית שאן? בית שאן יש הרבה מאוד ממצא ארכיאולוגי מאוחר יותר מתקופת בית שני, מתקופה הלניסטית, מתקופה רומית. התל המקראי, אתם יכולים לראות איפה סימנתי את העיגול, וגם פה אתם יכולים לראות שהכיתוב, פה במקרה הזה זה גוגל מפות, הכיתוב תל בית שאן מסומן בחנייה. במגרש חנייה, שאתם, אם תרצו להגיע לתל בית שאן, אז תגיעו באמת לאיפה שכתוב תל בית שאן, אבל אל תצטרכו ללכת הרבה ברגל, להיכנס לגן הלאומי, התל הוא פה, הוא צפונית לאזור הרומי של העיר, אפשר לראות את זה ממש פה בתמונה, כן, העיר הרומית יושבת למרגלות התל הקדום, התל המקראי, זה התל של בית שאן. אני קופץ לספר שופטים, ופה אנחנו כבר נכנסים לסיפורים קצת יותר סיפוריים, ולא רק לשמות של מקומות. הסיפור הזה, שאתם רואים אותו פה, מתרחש לנגד עיניכם, פה החיצים שם זזים. הסיפור של המלחמה של דבורה וברק נגד סיסרא, שר צבא יבין מלך כנען. הסיפור הזה לא נוגע לענייננו, הוא לא מתרחש על כביש 90. הוא מתרחש בעמק יזרעאל, בין התבור למגידו בגדול, באזור נחל קישון, לא מתרחש בכביש 90, אבל בכל זאת הבאתי לכם פה רק ככה סרטוט כללי של הסיפור, כי הנקודה הראשונה שבה מתכנס הצבא הישראלי היא ממש על כביש 90. קדש נפתלי שמוזכרת פה בפסוק, בואו נקרא את הקטע הקצר שתקצרתי לכם פה מהסיפור, ודבורה אישה נביאה, ותשלח ותקרא לברק בן אבינועם מקדש נפתלי, והקדש נפתלי הזאת היא לא קדש נפתלי שבהר נפתלי, כן, בצפון, גם אליה עוד נגיע, לקדש נפתלי שבצפון, שבגבול הלבנון. הקדש נפתלי שמדובר עליה פה זה משהו הרבה יותר דרומי בגליל התחתון, זה מחויב מהסיפור. ויזעק ברק את זבולון ואת נפתלי קדשה, והוא אוסף את כל שבטי זבולון ונפתלי לעיר שלו, קדש נפתלי, שם כולם מתכנסים, רחוק מהצבא
הכנעני שמתכנס בחרושת הגויים. חרושת הגויים יש לפחות 7-8 הצעות זיהוי לאורך תוואי הקישון, אני לא אכנס לזה כאן, שוב זה לא מענייננו, אנחנו לא בכביש 90. אני סימנתי אותו פה באזור צומת מגידו, לא ניכנס כרגע למה. בכל אופן ברק מכנס את הצבא שלו בקדש נפתלי, רחוק מהעיניים של הכנענים, ומשם עולה להר תבור. ויעל ברגליו 10,000 איש, משם הוא עולה להר תבור, ויגידו לסיסרא כי עלה ברק בן אבינועם מהר תבור, וכשסיסרא שומע שברק הגיע להר תבור, אז הוא יוצא מחרושת הגויים לכיוון נחל קישון, והמשך ידוע, ברק יורד מהר תבור לכיוון נחל קישון, והקדוש ברוך הוא שם מטביע בבוץ את כל המרכבות של הכנענים. אבל שוב, הסיפור הזה הוא לא מענייננו, אנחנו מדברים רק על נקודת הפתיחה של הסיפור קדש נפתלי. הנה סימנתי לכם את זה בצורה קצת יותר ממוקדת. באזור פוריה יש לנו אתר שנקרא חורבת קדיס. זה משהו כמו קילומטר וקצת מהחוף של הכנרת. כן? כביש 90 הולך פה לאורך החוף, אפשר לראות אותו פה, לאורך החוף של הכנרת. משהו כמו קילומטר וחצי מהחוף, בעליות לפוריה. יש שם אתר קטן שנקרא חורבת קדיס, ושם מזהים החוקרים את קדש נפתלי. זה המקום שבו ברק אוסף את כל האנשים שלו. אני שמתי לכם פה גם איזושהי מפה, אפשר לראות. חורבת קדש. הנה גם תמונה של האתר עם הפנים מזרחה. אתם ממש יכולים לראות פה את הכנרת למטה. סדרת העצים פה למטה זה כביש 90. סדרת העצים פה לאורך הכביש והכנרת, ושם הרי גולן, מושט היד וגבם מהעבר השני. האתר לא נחפר בצורה יסודית ומסודרת, יש שם איזשהו תל קטן שנמצאים מתקופת הברזל, זאת אומרת נעשה סקר ומצאו שם באמת ממצאים שתואמים לתקופה הרלוונטית, אבל כמה שידוע לי לא נעשו שם חפירות מסודרות. אז כמו שאמרתי, רק נגעתי בסיפור הזה בשביל קדש נפתלי, על כביש 90 ממערב לכנרת. ואני ממשיך בספר שופטים ועובר לסיפור של גדעון והמדיינים, שזה סיפור שכבר ממש הרבה יותר נוגע לכביש 90, אמנם גם הוא לא כולו מתרחש של כביש 90, אבל הקטע שרלוונטי לענייננו זה המנוסה של המדיינים אחרי שגדעון תוקף את המחנה עם 300 האנשים שלו. זאת אומרת, גדעון מגיע מאזור הר מנשה, נחלת אביעזר, אזור שכם, הר גריזים, מגיע למעיין חרוד, ושם הוא מסנן את החיילים שלו, שולח 20,000 ראשונים כל הירא ורח הלבב, ושולח אותם לתצפית מהר הגלעד. כנראה שהכוונה שם לגלבוע, אבל שוב לא ניכנס לזה כאן. ואחר כך מסנן את השאר על המעיין עם המלקקים וכל הסיפור הזה, ונשארים לו 300, ועם ה-300 האלה הוא יוצא לתקוף את מחנה מדיין שנמצא מצפון לגבעת המורה בעמק. זאת אומרת, הוא בלילה ממשיך לגבעת המורה עם ה-300 שלו, ותוקף את המחנה שנמצא בעמק מתחת גבעת המורה. איפה שסימנתי לכם בחלק העליון של המפה, סימנתי לכם את הפיצוץ פה. זה התקפה של גדעון, הם מנפצים את הקדים, והתקיעו 300 השופרות, הנה אני קורא בצד ימין, וישם השם את חרב איש, כן, גדעון עם 300 האנשים שלו, תוקעים בשופרות, מנפצים את הקדים, אני מניח שאתם מכירים את הסיפור, ומתחילה שמה, כן, וישם השם את חרב איש ברעהו ובכל המחנה, המדיינים נבהלים מאוד ומתחילים לברוח, וכשהם בורחים כתוב ככה, וינוס המחנה עד בית השיטה, צררתה, עד שפת אבל מחולה על טבת. מתוך 4 המקומות שמוזכרים פה, רק 2 אנחנו מזהים אותם בצורה יחסית ודאית, את בית השיטה, שטה, ליד קיבוץ בית השיטה של היום, ואת אבל מחולה. תכף אני אראה, לא זיהוי ודאי, יש כמה הצעות, אבל זאת הצעה סבירה, שמתיישבת גם מבחינה ארכיאולוגית וגם מבחינת המיקום, אז סימנתי אותה. על צררתה נדבר בהמשך, על טבת אולי לא נדבר בכלל, אבל הכיוון הכללי פה של המנוסה הוא מאוד ברור. הם בורחים דרומה,
המטרה שלהם היא לחצות את הירדן ולברוח לעבר הירדן המזרחי שממנו הם באו. אז קודם כל הם בורחים דרומה ומזרחה, מאזור גבעת המורה לכיוון בית השיטה, לחלק הדרומי של עמק יזרעאל, ומשם לעמק בית שאן עד אבל מחולה. גדעון רודף אחריהם כל הדרך, לא רק הוא אלא גם ויצעק איש ישראל מנפתלי ומנשה ומכל מנשה וירדפו אחרי מדיין. כל הישראלים, גם חלק מאלה שגדעון שחרר קודם, יש להניח שעכשיו הם מצטרפים למרדף. גדעון עוד לפני הקרב שלח מלאכים, כן, והמלאכים שלח גדעון בכל הר אפרים לאמור, רדו לקראת מדיין ויחדו להם את המים עד בית ברא ואת הירדן. גדעון פה עושה צעד חכם מאוד, עוד לפני שהוא יוצא למעיין חרוד, הוא שולח שליחים לשבט אפרים שירדו ויתפסו את הירדן לכל אורכו, עד בית ברא. בית ברא מול יריחו בערך יש מקום שנקרא בית עברה עד היום, וכנראה ששם זה בית ברא. זה פשוט הגבול הדרומי של נחלת אפרים. אם אתה יורד ממנו לירדן אתה מגיע לבית ברא, ואם אתה יורד מהגבול הצפוני של נחלת אפרים לכיוון הירדן אתה מגיע לאזור סוכות. זאת אומרת, האפרתים, אנשי שבט אפרים, כולם פשוט יורדים, לא משנה איפה הם גרים, יורדים ישר מזרחה ותופסים את הירדן לכל האורך. מה הרעיון? הרעיון של גדעון זה למנוע מהמדיינים לחצות את הירדן. והוא שולח את שבט אפרים פשוט לחכות להם שם, בחלק הדרומי יותר, ולחסל את כל המדיינים שמגיעים אליהם ומנסים לחצות את הירדן. זה עובד, כי הוא רודף אחרי המדיינים, חלק מהם שמנסים לחצות את הירדן, שבט אפרים מחסלים אותם. חלק קטן, כן, ויצעק כל איש אפרים וילכדו את המים עד בית ברא ואת הירדן, וילכדו את שני שרי מדיין, את עורב ואת זאב. שוב דילגתי פה על קטעים, אבל רוב המדיינים נהרגים על ידי אנשי אפרים, תוך כדי הניסיון שלהם לחצות את הירדן. חלק קטן מהמדיינים, לפי המספר, הנה נשארתי לכם פה עד רגע, תראו את המספר, חלק קטן כן מצליחים לחצות את הירדן באזור סוכות, באזור עמק סוכות, שזה השפך של היבוק, ובורחים לכיוון סוכות, פנואל, ומשם מזרחה לעבר הירדן המזרחי, וגדעון רודף אחריהם. ויבוא גדעון הירדנה, עובר הוא 300 האיש שאיתו עייפים ורודפים, הוא חוצה את הירדן, ועובר בסוכות, מבקש מהם לחם. הסיפור ידוע, דילגתי עליו, מי שלא יודע שיקרא בספר שופטים. משם הוא ממשיך לפנואל, גם זה אתר שמזוהה במעלה היבוק, ומשם ממשיך עוד הלאה, דרך השכוני באוהלים מקדם לנובח ויוגבע. אנחנו לא ניכנס איפה בדיוק המקומות האלה, אבל הרחק מזרחה בתוך תחומי עבר הירדן. הוא רודף אחרי זבח וצלמונה, שעימם כ15,000 כל הנותרים מכל מחנה בני קדם, והנופלים 120. זאת אומרת, רוב המדיינים באמת נהרגו במהלך המרדף הזה, או על ידי גדעון ואנשיו, או על ידי אנשי אפרים, וגדעון רודף אחרי הנותרים שברחו עם זבח וצלמונה מזרח. בסדר, הזכרנו פה באמת פנואל וסוכות. אני רק אומר פה, מזכיר, הסיפור של יעקב שמגיע מחרן לארץ ישראל בפרשת וישלח, סוף פרשת ויצא, פרשת וישלח, הוא גם עובר שם בפנואל, ויקרא שם מקום מחניים, כן, נלחם שם עם המלאך, פוגש אחר כך את עשיו, ואז מגיע לסוכות, ומשם חוצה את הירדן ועולה לשכם. אתם יכולים לראות פה את שכם פה בצד שמאל. אז זה בגדול הסיפור של גדעון. לגבי האתרים שמוזכרים פה, כבר השעה כבר 10, אבל מחולה. אבל מחולה, אחת ההצעות לזיהוי, הצעה של אדם זרטל, זיכרונו לברכה, בתל אבו סוס, ממש על שפת הירדן. אתם יכולים לראות פה את כביש 90. כביש 90 שובר קצת שמאלה באזור שדמות מחולה, כן, שני המושבים שנקראים מחולה. שובר קצת שמאלה לכיוון עמק בית שאן. ממש על שפת הירדן יש תל שנקרא תל אבו סוס. הראיתי לכם פה מפה שאפשר לראות אותו, התל נמצא כאן. זה האתר שכן כתוב בסיפור שלנו, כתוב עד שפת אבל מחולה. התל יושב ממש על שפת הירדן.
אולי זאת הכוונה של הפסוק. הבאתי לכם פה איזושהי תמונה שלו, מבט מלמעלה, זה תמונת לוויין שלקחתי מגוגל, הגדלתי למקסימום. אתם יכולים ממש לראות את התל פה, אפשר לראות פה את התל, לא תל גדול, יש מוצב של צה"ל שיושב ממש על ראש התל, הירדן זורם פה, זה הגבול, מה שאתם רואים פה זה שביל הטשטוש, זאת אומרת, אי אפשר להיכנס פה בלי אישורים מיוחדים, אלא אם כן אתם במילואים, בחטיבת הבקעה, צריך לעבור את הטשטוש כדי להיכנס לתל, המוצב שעל ראש התל, להיכנס לתל, צריך לעבור את הטשטוש, זה אישורים מיוחדים מצה"ל. בסדר, אז זה תל אבו סוס, זה המקום שבו מזוהה אבל מחולה. אבל מחולה היא מולדתו של אלישע בן שפט, ואנחנו נקדיש לו שיעור מיוחד בעוד כמה חודשים בעזרת השם, לאלישע בן שפט הנביא ומורשתו. עוד אתר שהוזכר פה, זאת העיר סוכות, אמנם לא על כביש 90, משהו כמו, עדיין בטווח 10 קילומטר מהכביש, מזרחה, בשטח ממלכת ירדן היום, מזרח לירדן, היא יושבת ממש על כביש הבקעה הירדני, ציר 65 הם קוראים לו, כביש הבקעה הירדני, יש עיירה שנקראת דיר עלה, והתל נקרא תל דיר עלה, מי שרוצה, לא יודע, היום לא כדאי כל כך לנסוע לבקר שם, אבל אולי בזמנים שקטים יותר. זאת העיר סוכות, יושבת בשפך היבוק, זאת אומרת, אפשר לראות, כן, את היבוק, רואים ממרחקים, העיר יושבת ממש בשפך היבוק, העיר סוכות, הנה תמונה ככה של התל, ונתקדם לעוד אתר אחד, שכבר הזכרנו אותו פה, והוא האתר שנקרא פה צררתה, כנראה אותו אתר שהזכרנו קודם בשם צורתן, בסיפור של חציית הירדן, הרחק מאוד מאדם העיר אשר מצד צורתן, אז פה זה נקרא צררתה, כנראה שזה היה מקובל שזה אותו שם של אותו מקום. השם מוזכר בעוד שני הקשרים, יש לנו בספר מלכים א' בתיאור הכלים שחירם עושה למלך שלמה לבית המקדש, כתוב בכיכר הירדן יצקם המלך במעבה האדמה בין סוכות ובין צורתן. זאת אומרת, אנחנו לומדים פה שצורתן נמצאת בכיכר הירדן, לא מאוד רחוק מסוכות. זה צריך להיות מקום שהוא לא רחוק מאוד מסוכות. אתם רואים שבספר מלכים כתוב בין צורתן, ובדברי הימים כתוב צרדתה, במקום צורתן. זאת אומרת, שוב, צורתן, צרדתה, צררתה, צורתנה, זה הכל כנראה אותו מקום. מקום שאנחנו צריכים לחפש אותו לא רחוק מסוכות, לא רחוק מאדם, שני המקומות האלה מזוהים בוודאות, גם סוכות וגם אדם, גם לא רחוק מאבל מחולה, כי כתוב לנו וינוס המחנה עד בית השיטה צררתה, עד שפת אבל מחולה אל תבא. זאת אומרת, זה צריך להיות גם באזור לכן, בתא השטח הזה שבין אדם לבין אבל מחולה, או אפילו קצת צפונה משם, יש כל מיני טילים שנמצאו בהם ממצאים מתקופת המקרא, בעיקר בצד המזרחי של הירדן, וחוקר אחד אומר זה פה, חוקר אחד אומר זה פה, תל סעידיה, תל צליח, כל מיני, לאורך התוואי הזה, כל מיני טילים שמנסים טוענים שהם צררתה, אין איזה משהו שמוכיח את זה, הממצא הארכיאולוגי תואם, כל מה שתקופת המקרא בגדול יכול להתאים. אני מניח שאתם מזהים איפה אני סימנתי את צררתה, ואני תכף אסביר למה. יש עוד פסוק אחד, מלכים א' פרק ד', בתיאור הניצבים של שלמה, הניצב החמישי, בענה בן החילוד, השטח שלו הוא תענך ומגידו, וכל בית שאן אשר אצל צורתנה, מתחת לישראל, מבית שאן עד אבל מחולה, עד מעבר ליוקמעם. גם פה מופיע אשר אצל צורתנה, והשאלה איפה זה הצורתנה הזאת. בגדול האזור של בענה בן החילוד, אתם רואים תענך ומגידו, זה החלק הדרומי של עמק יזרעאל, מתחת ליזרעאל זה גם כן החלק הדרומי של עמק יזרעאל עד בית שאן, מבית שאן עד אבל מחולה, זאת אומרת זה איזשהו תא שטח שהוא בחלק הדרומי של עמק יזרעאל ובעמק בית שאן לכיוון בקעת הירדן עד מעבר ליוקמעם. איפה בדיוק זה צורתנה ואיפה היא נכנסת פה, זאת השאלה, איפה מזהים אותה. שימו לב שצורתנה מוזכרת, בכל המקומות שהיא מוזכרת כמקום בולט.
נקודה בולטת בשטח שאפשר לייחס אליה מקומות אחרים. זאת אומרת, אדם העיר אשר מצד סורטן. זאת אומרת, בני ישראל שהם נמצאים מול יריחו, חוצים את הירדן באזור יריחו, הם לא רואים את אדם העיר שנמצאת למטה, בגובה הירדן, אבל הם כן רואים את סורטן. ואומרים להם, המים קמו נד אחד, אדם העיר אשר מצד סורטן. זאת אומרת, אדם העיר נמצאת ליד סורטן. זאת אומרת, סורטן זה מקום שכן אפשר לראות אותו מאזור יריחו, אבל הוא לא על הירדן. המים עמדו נד אחד, כן, על שפת הירדן מצד סורטן נמצא אדם העיר, נמצאת העיר אדם. גם כן בין סוכות ובין שרדת, אז זה שני מקומות. סוכות היא עיר מאוד בולטת כי היא נמצאת במרכז השפך של היבוק, שזה מקום מאוד בולט בשטח, ה-V הזה של היבוק שחוצה את הרי הגלעד, ולמרגלותיו העיר סוכות, זה משהו שאפשר לראות אותו בהרבה מאוד מקומות בבקעת הירדן, וגם שרדת צריך להיות איזשהו מקום בולט בנוף. גם אשר אצל צורטנה, בתיאור הנחלה של בענה ונחילוד, שוב, זה מקום, יש פה דיון עם מה זה, האם הכוונה כל בשיען עד אשר אצל צורטנה, או אולי המקום של המילים האלה אשר אצל צורטנה הם בסוף הפסוק, מעבר ליוקמעם אשר אצל צורטנה, לא ניכנס לזה, אבל מה שברור מהפסוק שצורטנה זה איזשהו מקום בולט, שמייחסים לו מקום אחר, שהוא פחות, אולי הוא חשוב, אבל הוא פחות בולט בשטח. ההצעה שלי, לא שלי, זאת הצעה ישנה מאוד, הצעה שהייתה קיימת כבר במאה ה-19, הסרטבה. הסרטבה זה הפסגה הכי גבוהה בבקעת הירדן, בצד המערבי של בקעת הירדן, רואים אותה כמעט מכל מקום בבקעת הירדן, ולכן קל מאוד לייחס אליה אתרים שנמצאים נמוך ולא רואים אותם מכל מקום. זאת נקודת ציון. לכן בפסוק שלנו, ואני אחזור שנייה חזרה לפסוק, כן, וינוס המחנה עד בית השיטה צררתה, זאת אומרת, כיוון הכללי לכיוון צררתה, לכיוון הסרטבה, לכיוון דרומה, עד שפת אבן מחולה וכו'. אבל הכיוון הכללי של המנוסה הייתה לכיוון צררתה, לכיוון סרטבה, וגם פה אדם העיר אשר מצד סורטן, את סרטבה רואים גם מאזור יריחו, מול הסרטבה נמצאת העיר, אדם העיר וכו'. זאת אומרת, זה מקום בולט בשטח, ולכן הוא משמש כנקודת ציון. למה דחו את האופציה הזאת? מסיבות לשוניות. זאת אומרת, הקשר בין סרטנה לסרטבה מבחינה לשונית, זה לא נחשב שימור שם. מסכים. אבל גם אם אין שימור שם, יש הרבה אתרים שהשמות שלהם לא השתמרו. השם סרטבה מופיע במקורות מתקופת בית שני. אין פה שימור שם מלא בוודאי לא, חלקי יש פה, אבל גם בלי שימור שם, האזכורים של הסורטן, צררתה בתנ"ך, מצביעים על איזשהו מקום בבקעת הירדן, במרכז בקעת הירדן, מקום בולט בשטח. והסרטבה עונה למאפיינים האלה, ולכן אפשר, אני חושב, לפחות בסימן שאלה, כמו שסימנתי, לסמן את צררתה, בנקודה הזאת. אני כבר ממש קרוב לסיום. ואני קופץ עכשיו לדוד המלך. כביש 90 מוזכר גם באמצע, אבל במקומות שכבר הזכרנו אותם. זאת אומרת, גם שמואל ממליך את שאול, אם אתם זוכרים, בפעם השלישית שהוא ממליך אותו, זה קורה בגלגל. גם שאול מכנס את כל העם לפני קרב, כשפלישתים נאספים מחמאס, הוא אוסף את כולם בגלגל. אז הכביש 90 עוד מוזכר לנו בכמה אירועים ככה לאורך התקופה, אבל מקומות שכבר הזכרתי אותם ולא רציתי לחזור על עצמי. האזור הזה עוד לא הגענו אליו, ותוך כדי, כן, במהלך הבריחה של דוד מפני שאול, דוד בורח בהתחלה בתוך שטחי שבט יהודה, אבל בשלב מסוים הוא בורח למדבר ומגיע לאזור של עין גדי. ויעל דוד משם וישב במצדות עין גדי. איפה זה מצדות עין גדי? תשימו לב, הוא לא יושב, עין גדי אנחנו יודעים איפה זה בדיוק, תכף תראו על המפה, עין גדי, ליד הקיבוץ של היום, יש תל שנקרא תל גורן, עוד רגע תראו אותו על המפה, זאת עין גדי של תקופת המקרא, אבל דוד לא יושב בתוך נווה המדבר עין גדי, הוא מסתובב במדבר שמסביב, ויהי כאשר שב שאול מאחרי פלישתים, ויגידו לאמור, הנה דוד במדבר עין גדי. מה זה מדבר עין גדי? כל האזור המדברי שסביב
המדבריות בתנ"ך נקראים הרבה פעמים על שם נקודת אישור שנמצאת בהם, כן? מדבר מעון, מדבר זיף, בסיפור הזה של דוד יש גם מדבר עין גדי, זה כל האזור של המדבר בסביבת עין גדי, איפה זה בדיוק? אנחנו לא נוכל לדעת, אבל יש כאן כן משהו שצריך להתייחס אליו, מצדות עין גדי, ואם תשימו לב בסוף הסיפור, כן, הסיפור עצמו, גם סיפור מפורסם, ששאול נכנס שם למערה, להסך את רגליו, ודוד ואנשיו בירכתי המערה יושבים, אני קורא פה באמצע, ודוד קוראת את כנף המעיל אשר לשאול, ואחר כך יוצא מהמערה ומדבר עם שאול, ומשכנע אותו שהוא לא מתכוון להרוג אותו, והסיפור מסתיים, כן, וישא שאול קולו ויבא, ככה קיצרתי את הסיפור אפילו יותר קצר ממה שקיצרתי אותו פה בשקופית, כדי לחסוך זמן. ואחרי הסיפור הזה כתוב וילך שאול אל ביתו, ודוד ואנשיו עלו על המצודה. זאת אומרת, יש איזושהי מצודה, המצודה, באזור מדבר עין גדי, שבה דוד יושב בתקופה הזאת. איפה נמצאת המצודה הזאת באזור? אתם מכירים איזושהי מצודה באזור מדבר עין גדי? אני מניח שכולכם מכירים, ולכן סימנתי את המצודה הזאת במצדה. המצדה, כמובן זה אתר ארכיאולוגי מתקופת בית שני, הורדוס, חשמונאים וכו', אבל ההר עצמו היה קיים גם מימי דוד המלך, גם בלי המבנים שעליו זאת מצודה. מצודה במובן הזה שזה מקום מבוצר, מקום שאדם שבורח בהחלט יכול להתבצר בו, ודוד כנראה יושב במצדה, בתקופה הזאת שהוא מסתובב במדבר עין גדי, זה המקום שבו ממנו יוצא ואליו הוא חוזר. אז יש לנו את עין גדי ואת מצדה, שני אתרים ככה לאורך כביש 90 בחלק הזה שלו. עוד סיפור אחד לפני האחרון, יש לי עד 10:30, נכון? אנחנו נסיים לפני הזמן אפילו. אנחנו מתקדמים, היינו עכשיו בספר שמואל, אנחנו כבר בספר מלכים. ספר מלכים, בין סיפורי אלישע, בפרק ג' בספר מלכים ב', מסופר על מלחמה שמלך ישראל, יהורם בן אחאב מלך ישראל, יוצא למלחמה נגד מישה מלך מואב. מישה מלך מואב היה משועבד לאחאב, ואחרי מות אחאב הוא מפסיק לשלם את המס, ויהורם יוצא לכבוש מחדש את ממלכת מואב. קורא לעזרתו גם את יהושפט מלך יהודה וגם את מלך אדום, והם יוצאים לכבוש את מואב, אבל הם לא הולכים בדרך הפשוטה, לא תוקפים את מואב מצפון, כי ממלכת ישראל בתקופה הזאת משני עברי הירדן. הכי פשוט היה לתקוף את מואב דרך נחלת ראובן וגד, שמצפון למואב, אבל הוא מנסה כנראה להפתיע אותם, או חושב ששם המואבים פחות יהיו מוכנים, עושים סיבוב גדול דרך מדבר אדום. ויסובו דרך 7 ימים ולא היה מים למחנה. סיפור כבר מספר שאחרי 7 ימים שהם מסתובבים שם במדבר, באזור הערבה, אין מים, נתקעים 3 הצבאות שם, הצבא הישראלי, הצבא היהודי והצבא האדומי, נתקעים בלי מים. הם נמצאים איפשהו על כביש הערבה, באזור הערבה, כשהפנים שלהם הם מזרחה וצפונה לכיוון מואב, ונתקעים שם בלי מים, ומחפשים את אלישע הנביא שנמצא שם במחנה, ואלישע הנביא מבקש ממישהו שינגן לו, ואחר כך אומר להם את הנבואה הזאת. ויאמר כה אמר השם, עשו הנחל הזה גבים גבים. כי כה אמר השם, לא תראו רוח ולא תראו גשם, והנחל לא ימלא מים, ושתיתם אתם ומקניכם ובהמתכם. ונקל זאת בעיני השם ונתן את מואב בידכם וכו'. דילגתי פה על המשך הנבואה. זאת אומרת, אלישע אומר להם, חכו פה בסבלנות, עוד מעט יבוא שיטפון. שיטפון באזור המדבר, כולכם יודעים מה זה, לא תראו רוח ולא תראו גשם. הגשם יורד רחוק מכאן, הגשם יורד בהרים או בהר הנגב או בהרי אדום, באיזשהו מקום יורד גשם, והשיטפון יגיע. והוא אומר להם, אתם צריכים רק לחכות, לא כדי לחכות בתוך הנחל, אבל לחכות שהשיטפון יעבור, ואחרי שהשיטפון יעבור, יהיה פה מספיק מים לכולם, יישארו גבים, כן, גבים זה השקעים בקרקע שמתמלאים במים, וגם אחרי שהשיטפון הגדול יזרום לכיוון ים המלח,
יישאר הרבה מים לכולם לשתות, וזה מה שקורה. ויהי בבוקר כעלות המנחה, והנה מים באים מדרך אדום, ותמלא הארץ את המים. זאת אומרת, יש לנו פה שיטפון, אפשר לומר בנחל ערבה. מי שמכיר את נחל ערבה, נחל ערבה זה נחל שזורם לאורך כביש הערבה, כביש 90, מדרום לצפון, לכיוון ים המלח, מאזור כושי רימון וצפונה הוא זורם. הבאתי לכם פה איזשהו סרטון קצר של 1.5 דקות, סרטון של צולם, לא שומעים, רק רואים. אתם יכולים לראות את נחל הערבה, כאן זה עוד נחל פרן, עוד רגע הוא נשפך. נחל פרן נשפך לנחל הערבה בכביש 90, וזה שיטפונות שהיו ב-2010. שיטפונות, נכון לעכשיו זה השיא, עוד לא היה שיטפון כזה גדול. כמויות אדירות של מים שזרמו בנחל ערבה, בדיוק כמו בסיפור שלנו. בסיפור שלנו אולי אפילו היו פחות מים, זה עבר מהר השיטפון, פה השיטפון נמשך הרבה מאוד זמן. פה אנחנו על כביש 90 בצומת פרן, כאן למטה, והמים ממשיכים במקביל לכביש הערבה, צפונה לאורך כביש 90, כמויות אדירות של מים שזורמים בנחל ערבה, לכיוון ים המלח, לכיוון ממלכת מואב, כיוון הרי מואב. הבאתי לכם פה קטע קצר מהסרטון, וזה ככה ממחיש את הסיפור שלנו של השיטפון שאלישע הנביא פה מדבר עליו. כמויות גדולות מאוד של מים. זה כבר ממש הגבול בין ישראל לבין ירדן, פה גם נגמר הסרטון שלנו, ועוד רגע גם ייגמר השיעור. אני ממש באירוע האחרון שנזכיר פה בשיעור הזה. ספר מלכים ב', פרק ט"ו, פסוק כ"ט, מתואר המסע של תיגלת-פילסר מלך אשור, המסע שבו הוא כובש את צפון, הוא בעצם כובש את ממלכת ישראל, ומגלה את השבטים הצפוניים, את שבטי עבר הירדן ושבטי הגליל, בעצם משאיר את ממלכת ישראל רק באזור הרי השומרון. 732 לפני הספירה. ובתיאור של המסע, פסוק אחד בספר מלכים, מתואר באופן כללי גם הגלעד והגליל, אבל יש 5 מקומות שמוזכרים בשמם, והם ממש לאורך ציר 90. כן, בימי פקח מלך ישראל, בא תיגלת-פילסר מלך אשור, ויקח את עיון ואת אבל בית מעכה ואת ינוח ואת קדש ואת חצור, והמשך את הגלעד ואת הגליל, הכל ארץ נפתלי, ויגלם אשור. אז אם אתם... 6 המקומות האלה, עיון, אתם יכולים לראות למעלה, זה על כביש 90, אבל בהמשך שלו צריך לחצות את הגדר הטובה במטולה ולהמשיך לתוך בקעת הלבנון. ליד מרג'עיון הייתה העיר הקדומה עיון, עיר ישראלית. אחר כך אבל בית מעכה, אתם יכולים לראות פה תמונה של התל מכביש 90, ממערב למזרח. באבל בית מעכה נערכו חפירות של אוניברסיטת תל אביב בשנים האחרונות, ופה זה מבט באמת מכיוון כביש 90 לכיוון התל. התל נמצא מזרחית לכביש 90, ממש קילומטר מזרחה, משהו כזה. אפשר לראות אותו פה, בין כפר גלעדי למטולה. ינוח, יישוב שנמצא ממש ליד כפר גלעדי, בגבעה קטנה שנקראת גבעת השוקת ליד כפר גלעדי. אני כבר לא הבאתי לכם פה את כל המפות עם כל הפרטים, גם כי לא הספקתי וגם כי הנחתי שאתם כבר מיציתם את העניין. זה המקום שקרא ינוח. קדש, זאת קדש נפתלי המפורסמת, הקדש שבהר נפתלי, להבדיל מהקדש שדיברנו עליה בהתחלה, הקדש של ברק בן אבינועם. אז הקדש הזאת, תל קדש, כן, ליד מלכיה, בגבול הלבנון כיום, זאת אומרת זה בתוך שטח ישראל, אבל ממש סמוך לגבול. וחצור, עליה כבר דיברנו, בסיבוב שם ליד איילת השחר. אז אלה 6 המקומות שמוזכרים בשמם. כמובן שתיגלת-פילסר כבש את כל אזור הגליל, וכבש את כל ממלכת ישראל, והגלה את כל תושבי הגליל והגלעד, מה שבהמשך גם יורשיו של תיגלת-פילסר, כן, סרגון ושלמנסר, הגלו גם את כל תושבי ממלכת ישראל, גלו את 10 השבטים, מה שאנחנו קוראים. אני סיימתי. תודה רבה. מקווה שהיה מעניין.
וניפגש, אני מקווה שניפגש פנים אל פנים במפגשים הבאים.